להבין את הנירות להבריק הרצפות בינתיים זוז נזוז מהמטבח הכל לכבוד שבת פשט אוי הנה אני בטח אף אחד לא צריך את זה אוי הנה משימות לשבת לנקות את, לסדר את, לגמור עד הסוף, אין סיכוי! שלום לכל מי שמפרגנים לעצמם שתי דקות על הפרשה באמצע יום שישי. את עשרת הדיברות אפשר להגיד בשתי דקות, אפילו פחות. לפעמים במיוחד כשרוצים לצייר את לוחות הברית או לעשות קישוט לבית כנסת או לספר תורה, אנחנו מקצרים את עשרת הדיברות. לא חלילה מקצצים במסוות עצמן, אבל משמיטים את ההסבר שלהן. אנוכי, לא יהיה, זכור את, כבד את. בפרשה אנחנו קוראים את הדיברות במלואן, כמו במעמד הר סיני. לא נאמר שם רק אנוכי השם, אלא גם אשר הוצאתיך מארץ מצרים. לא נאמר שם רק זכור את, אלא גם כי ששת ימים עשה השם את השמיים ואת הארץ. גם בכיבוד הורים, למען יאריכון ימיך על האדמה, יציאת מצרים, בריאת העולם, הקיום של עם ישראל בארץ ישראל ועוד, אלו היסודות שמהם נובעות כל המצוות המעשיות. בהר סיני קיבלנו לא רק שורה של הוראות, אלא גם את היסודות שנותנים טעם לכל הרעות האלו, את המשמעות לחיים של תורה, ואת הייעוד הגדול שכל הרעות המעשיות הן חלק מהדרך אליו להיות ממלכת כהנים וגוי קדוש. שבת שלום. צבי, נראה לי שלקחתי דף שקשור אליך. תראה. עכשיו הכל מובן. לנקות את הקוץ ששתית ממנה, לסדר את השעון שבת, לגמור עד הסוף את העוגה במקרר, שיהיה מקום לעוגה חדשה. דווקא מתאים לי. רגע, יש גם צד שני. מה?